חבר'ה, הזוג הבא זה יהיה ברלנד מול אלי. אני אגבר גבר עולה. אגבר גבר עולה הראשון. קש אליי, בוא לפה. אלי, אתה עולה למעלה? כל הכבוד. ברלנד. אני יש לי בעיה רפואית, אין לי אומץ לעלות. אני רק לעלות. אם אמרת, סמר. דלדל, אני מאוד מוכזב לך, מאוד. מה אני אעשה עכשיו? החיים שלי מתחלקים לפני שדלדל מתאכזב ממני, ואחרי שדלדל מתאכזב ממני. עכשיו אני לא יודע איך להסתגל על החיים. עלה למעלה, בחיית ברלנד! ברלנד! שכנעת אותי, אני לא עולה. בחיית ברלנד. לא, אני לא עולה. אני מפחד. לא יכול להיות מצב שאני אתן את הדם שלי, אני אתן את החיים שלי, אני אסתכל את עצמי. יס, בלאק. חבר'ה, מכיוון שברלנד מפחד לעלות, מדובר פה בניצחון טכני. אנחנו במצב של טקו. 2-2, שושנה ערבה. 2-2. היחידה.